עוד זין. דברי הארי. וכשאלה ברצון המאציל, להציל עולם הניקודים, וכוונתו הייתה לעשות להם בחינת כלים, כדי שיהיו כוח בעולמות התחתונים לקבל אור העליון, וראה המאציל אינסוף, כי עדיין אין כוח ויכולת בתחתונים לקבל האורות האלו היוצאים דרך ניק ועיניים, אשר הם מתפשטים ממקום הטבור אל אק עד רגליו, כמו שהתבאר. לכן, קודם שהציל אורות האלו, כן, של הניקונים, היה עוד צמצום ב' אחר באק, על דרך הצמצום הנזכר לעיל באין סוף. והוא... שכל האור שהיה מתפשט בתוך פנימיות של האק, אז זה ממקום טבורו ולמטה, אלא למעלה ממקום הטבור, בחצי גופו העליון של השק, ונשאר מקום הנזכר מן הטבור ולמעלה בלי אורות, ולמטה בלי אורות. עוד חטא. כן? והמשכיל יבין וידמה מילתא למילתא. דבר מדבר, איך בכל העולמות הנאצלים, המהירים בעולם שלמטה מהם, תמיד הם תחינת חצי תחתון בתפארת ונאי, כי הרי מצינו איך חצי תפארת ונהי זה רמפין. מרים ונוקווה. ונאי דארי חמפין ואבא ואימא מרים לזרמפין. ונאי מעתיק יומן לארי חמפין. וכן התפארת והנאי הזה דאק מרים לעתיק יומן ולכל עולם האצילות כמו שהתבאר. עוד מזה יתבאר לך, כי בכל מקום, זמן הוצאת האורות לאצילם צריך עניין צמצום. והתבאר למטה במקומו, איך גם ארי חמפין צמצם אורות נאי שלו כדי להציל. את זה רמבין ונוגווה, ודי למבין. עוד טט. והנה אחר שצמצם עצמו, הניח אחד פרסה באמצע גופו, במקום טבורו מבפנים, כדי שיפסיק בינתיים. וזה סוד, יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים, כנזכר בזוהר בראשית. את קרומה חדה, באמצעית מאוי דברנש, דאהו פסיק מעילה לטאטא. ושאיב מעילה, ויהיב לטאטא. ואז נשאר כל האור לעילה מהאי פרסה, והיה שם דוחק ומהודק. ואז בוקע בהאי פרסה ויורד והאיר בשאר הגוף מהטבור ולמטה. עוד י' ואומנם ודאי שעל ידי הסתלקות האור למעלה מהטבור, היה מספיק להיות יכולת בעולם האצילות לקבל האור שלהם. אבל לא היה מספיק לתת כוח לעולם הבריאה, שיוכל גם הוא לקבל אורו גם כן. ולכן הוסיף בחינה אחרת, להניח שם אותו המסך והפרסה. נמצא שהם שני דברים. צמצום האור למעלה, שיוכל האצילות לקבל האור שלו. והטעם שעל ידי עלייתו למעלה יצא אור חדש. ובוודאי שהאור ההוא בא ממועט, אף על פי שהוא משם סג עצמו היו יכולים לקבלו. בעניין הפרסה היה כדי שיוכל גם הבריאה לקבל אורו. וצריך לתת טעם. למה הוא צרך שני דברים, א. הצמצום, ב. הנחת הפרסה. אך העניין הוא, שיוכלו התחתונים לקבל האור, הוא על ידי המעטת האור, וגם בהיותו בא דרך מסכים. והנה, כיוון שבעולם הניקודים היה עיקר התחלת גילוי הכלים, הוצרך הצמצום הנזכר לשיומאת האור, ויוכלו כלי הניקודים לסובלו, וגם בהיותם מצומצמים שם, הם דחוקים מאוד, ועל ידי זה הם יוצאים בחוזק דרך העיניים ומתפשטים למטה. י"ב. והוכרח גם כן להשים הפרסה, ולהמעיט יותר האורות היוצאים דרך הפרסה. וטעם תוספות המעטתו על ידי הפרסה, אינו לעניין עולם הניקודים עצמו, שהוא עולם האצילות, אלא לצורך עולם הבריאה שתחתיו, שיהיה יכולת בו לקבל האור הנמשך לו. ובזה תבין איך יש מסך ופרסה בין הבריאה אל האצילות. אכן, מן האצילות אל מה שלמעלה ממנו, אין צריך מסך ממש, רק ריחוק מקום בלבד, שהוא הצמצום הנ"ל, כי עלה האור למעלה מהטבור, ונתרחק מן הנקודה אשר מכנגד הטבור. ולמטה מבחוץ, י"ג. והמשכיל יבין מזה מה שאומר כי כל יציאת אורות מחודשים ועולמות נוספים אינו אלא על ידי צמצום אור. כי כן היה הצמצום האינסוף להוציא אק, ואק להוציא הניקודים, הוא האצילות. וכל זה הוא קרוב אל ביטול המלכים, ואסור להוציאו בפה, כי זה מקום גבוה. עוד י"ד. והנה אחר הצמצום והפרסה הנזכרים, נמצא האורות שם רבים מאוד במקום החזה, והואילה עלייתם שם לצורך מי נוקבין. וזה תבין ממה שאומר בניין אבא ואימא, שנחלקו לשניים, כל אחד ואחד. אבא וישראל סבא, ובינה ותבונה. והמשכיל יבין כי כן היה כאן. כי שם אב של אק, שהם המוחין שבגלגלת, מלגאו ושם סג שהוא מאוזן ולמטה עד הטבור בפנימיותו ולא בבחינת האורות היוצאים לחוץ אלא אורות הפנימיים עצמם של אק. הנה האב שהוא דחורה שהם המוחין שלו נזדווג עם הטעמים של הסג שהם מן אחפה פנימיים, שהם השורשים אל האורות והענפים היוצאים לחוץ. ואלו הטעמים של סג הפנימיים נוקבה ונזדווגו יחד.